כמה טוב שבאת הביתה, כמה טוב לראות אותך שוב. ספר מה נשמע, ספר, ספר איך היה, ולמה לא שלחת גלויה, לא שלחת גלויה. כמה טוב שבאת הביתה, קצת רזה. צביקה קמינר לפני שנים מספר שבא אליי וביקש שירים מעובדים לחבורת זמר. הנה איש כלבבי, אמרתי, ואכן הוא בחר לעצמו שירים שהתאימו לו לחבורת הזמר שאיתה הוא עובד. אתה נושא לבד השמיים.
עשית יופי של עבודה, צביקה. נשארו לנו 40, לפעק ולשחרר את הבטן, ו...
לך זה מאוד חשוב, אני יודע, כי אתה באמת אחד מהמנצחים שמגיעים מהאסכולה הקלאסית, כל מקהלה נשמעת עם עיבודים כמו שצריך, זה משאיר אותנו ובמיוחד אותך צעיר נצחי, ואני בטוח שאתה תמשיך להיות צעיר וילד בנשמתך כמו שהיית עד היום. אני רוצה לומר לך שתמיד שומר לך בליבי פינה מאוד מאוד חמה. אני יודע שאתה אחד מהמנצחים היותר מפרגנים וישרים מבחינה זאת, שאתה אוהב מה שאתה אומר את זה, ואנשים כאלה אני אוהב. זה רק מסאז' מאוד גדול לנשמה של זה.